כן, אנחנו נמצאים בעיצומו של חג הסוכות, זמן שמחתנו. אנחנו צריכים לדעת בשביל דברים קטנים רק, ושהיא שמחתו רבה ורשענה רבה, צריך לדעת שלפי האריזל, כל ההקפות צריכים להיות דווקא לפני מוסף. ואין דבר כזה לעשות הקפות אחרי מוסף. כל מה שנהגו בשנים האחרונות, מחמת שצריך לעלות את כולם ונהיה כבר חצות וכדומה, אז כן עושים הקפות אחרי התפילה. לפי רבנו ארי זה שום דבר, זה לא שווה כלום. כל העניין של הקפות זה עניין של קבלה. קפות צריכים להיות לפני מוסף. במוסף בקטר אתה סוגר את המערכת. אחרי השבע הקפות אתה אומר את הקדושה, נגמר הסיפור. הקפות במנחה והקפות שניות זה סתם מנהג באלמה. הקפות שעושים המשכות ועניינים זה בלילה ובשחרית בבוקר. השנה עכשיו שעם כל הבלגן שיש, אז ודאי שצריך להניג את זה שלפני מוסף להסתובב שבע סיבובים. אני לפעמים מתפלל בבית הכנסת שאין שם דברים כאלה, אני מסתובב לבד. אני לבד מסתובב שבע סיבובים סביב הטבע, וזה לא העיקר להגיד את המזמורים או משהו. זה העיקר, זה הקפה ברגליים, זה העיקר. אם אתה נמצא במקום שלא עושים את זה, תעשה את זה לבד. אתה יכול להתחיל כבר בפתיחת האחר. הם עושים פתיחת האחד, אתה עושה 2-3 סיבובים, 4, אחר כך שמחזרים את הספר עוד כמה סיבובים, בקיצור, אתה לא שמים לב אנשים כמעט, וככה העיקר לעשות 7 הקפות לפני מוסף. אם בית כנסת שומעים לך, אפילו בלי לקרוא כלום, העיקר זה הקפות. בלי שום דבר. עם הרגליים. לא, זה סתם זה. זה מנהג בעלמה. כן, זה מנהג בעלמה. לא שזה עושה את ה... יש עניין גדול של המשכת הכתר ביום הזה. כל מה שהמשכנו על ידי הלולב זה בלי הכתר, בחג שבועות, בחג שמיני עצרת מגיעים לכתר. זה המשכה של הכתר בכל הספירות. לכן אנחנו, זה הוויה בניקוד כמת, זה מה שמכוונים. זהו, שאחרית זה העיקר. אני מדבר לך מה העיקר, ערבית לא, גם הלילה וגם הבוקר. בכתר של מוסף אתה סוגר את המערכת. כל הימים נוראים שהתחילו מראש חודש אלול, או תקרא לזה לראש השנה, הכל נסגר בקדושה של הכתר. נעשה ייחוד גדול. לא חייבים לומר, כדאי לומר. העיקר זה לומר איזה פסוקים שמיניהם. העיקר זה לא הירצון, נהידתי כן את הירצון. העיקר זה יותר הפסוקים. תגיד איזה כמה פסוקים כל הקפה, זה בסדר. יחס דרך השם עלינו בהקפה הראשונה, וכל יש כמה פסוקים שמה, מה שתצליח לומר, כל הקפה תצליח. הרעיון זה הקפות, אריזה לא תיקן לומר שום דבר. כן, הרעיון הוא הקפות, וחייב להיות הקפות לפני מוסף. אין דבר כזה הקפות אחרי מוסף, זה מושג לא נכון בכלל. ואם מישהו עושה את זה, זה סתם, הוא יכול לעשות, אבל זה סתם, זה לא שיש בזה משהו. העיקר זה לפני מוסף. גם בבית. יעשה, ייקח שולחן, ישים סידור, תנ"ך, יסתובב סביבו, וזהו, מספיק. הכל בסדר. כן, ככה צריך לעשות. ואותו דבר גם כן, הקפות של, מה יש לנו עוד? הקפות של שנה רבה, גם כן, צריך להיות לפני מוסף, לא אחרי מוסף, כן? יחידה, כן, זה עושים. עוד דבר יש לנו, מה עוד? מה? רגע, הבטת ערבה. גם זה לפני מוסף. מה שעושים את זה אחרי מוסף זה טעות. זה חבטת ערבה בראשון הרבה צריך להיות לפני מוסף. אף ספר לא כותב לעשות את זה אחרי מוסף. כולם, כל האחרונים, החידר, בחיים פלאצ'י, כולם, פה אחד, לפני מוסף עושים חבטת ערבה. באמצע התפילה יוצאים רגע לבחוץ, עושים חבטת ערבה וחוזרים הבא, חזרה. מתפלל איתנו. נכון, נכון. אני אומר מה כתוב. נכון, אני יודע. אני יודע. צריך לשמור על הספר, שמישהו יישאר על הספר תורה. כן? והולכים וחוזרים. נץ, נו. אין פה 3 שעות, רק בראש השנה יש את ההלכות האלה. אין דברים כאלה, רק בראש השנה. מה? זה סתם, הוא אומר בעצמו שזה סתם, כאילו, במנהגים המקוריים צריך להיות לפני מוסף. אף אחד לא אומר באחרונים לעשות את זה אחרי מוסף. אין דבר כזה. תורח,
אתה מחמיר לעשות על קרקע עולם, ואתה עושה את זה... בקיצור, זה מה שצריך לעשות. שוב פעם, אתה נמצא בבית כנסת שלא שומעים לך, לא כלום, צא לבד, תעשה, תחזור. מה אכפת לך מאחרים? ושוב, יש אי רצון, יש ריבונו של עולם, לשם ייחוד של אחר, בנשחי כל הכבוד לשם ייחוד. שוב, זה טוב, אבל זה לא העיקר. העיקר זה החבטה. אם אין לך זמן להגיד לשם ייחוד, תעשה חבטת ערבה לפני מוסף, תחזור. העיקר זה לעשות את הכל לפני מוסף. מוסף סוגר מערכת. אתה לא יכול אחרי מוסף לעשות דברים. אם יש לך עניין בחבטה, שזה עושה פעולה, זה צריך להיות לפני מוסף. זה לא יכול להיות. אתה מבין? מוסף סוגר דברים. כן. כן, נכון. חמש חבטות יעשה לפני מוסף. אי רצון וריבונו של עולם יעשה אחרי התפילה. וגם נשמת כל חי, גם מה שרוצה. הכל בסדר, אבל החבטה צריכה להיות לפני מוסף. שיעשה פעמיים, אכפת לי. מה שכתוב בספרים שזה לא ככה. כולם, רב חיים פלאצ'י, יחידה, כולם. כולם, אף אחד לא אומר, גם הבן איש, זה סתם מנהג אחרון. כי זה תרחה לאנשים ללכת בחוץ ולחזור. האמת היא שצריך לעשות את זה דווקא לפני מוסף, וגם הקפות. הקפות אחרי מוסף לא שווים כלום, זה לא, זה סתם. אין לזה שום ערך, שום עניין. אוקיי. נכון, אז לא קרה. זה מה, לפני מוסף. נכון, סתם זה. ככה צריך להיות וככה כדאי להניג. מי שרוצה יעשה ככה, אני אומר לכם אמת. מה, תדעו? עכשיו ברוך, האם השנה הזאת עם כל המצב, אז הרבה אנשים עושים מקפות קצרות, נכון? אם כבר עושים מקפות קצרות ולא מעריכים, ואפילו יש כאלה אמרו לא לעלות את כל הציבור לתורה, ממש כאילו לקצר מה שאפשר, עד רבה. אז לעשות ההקפות לפני מוסף. זו הזדמנות לחזור למקורות, לעשות את זה כמו שצריך. ההקפות עיקר עניינם דווקא לפני מוסף, אין לו שום עניין אחרי מוסף, כן? מצוין. מצוין. אנחנו ממשיכים. עוד יש לנו... צריך לדעת לפי רבנו ארי, הנענוע בלולב חייב להיות דווקא בסוכה. ולפי האריזל זה סיפור גדול, שמבחינתו מי שלא מנענע בלולב בסוכה זה דיעבד גדול. אלא עיקר הנענוע צריך להיות דווקא בסוכה. הוא לא נימק למה ולא הסביר לנו למה. אפשר להסביר משתי הסברים. ראיתי הרבי מלובביץ' חוקר בזה, ויש בזה נפקמינה, אם יורד גשם, מה הדין? אפשר לומר שזה מדין, תשבו כן תדורו, אוכל שוטה ומטייל בסוכה, אז גם הנענוע צריך להיות בסוכה. לפי זה אם יורד גשם פטור. אבל היותר נראה שזה ההסבר הוא אחרת, שזה המשכת הפנימיים בתוך המקיפים. זאת אומרת, הסוכה זה המשכת המקיפים, והלולב זה המשכת הפנימיים, האורות הפנימיים, אז המשכת הפנימיים בתוך המקיפים יש בזה מעלה גדולה. לפי זה יוצא. אפילו אם יש גשם, או כמו היום שיש שמש גדול, רותח בסוכה, ואתה פטור מהסוכה, מצטער פטור מהסוכה, בכל זאת, לנענע בלולב בסוכה, בכל זאת כן יש עניין. עכשיו, האריזל עושה מזה סיפור, מה זה עושה מזה סיפור? הוא אומר שאם אין סוכה בבית הכנסת, הוא אומר, לכתחיל האדם צריך לברך על הנענוע בלולב אחרי, לפני מוסף. הברכה לנענוע בלולב צריך להיות יחד עם הלל לפני מוסף. ככה צריך להיות לכתחילה. אני ממשיך את המשפט הבא. לכתחילה צריך להיות אומר רבנו ארי דווקא לפני מוסף. אבל אם יש לך, אתה מתפלל אומר בבית הכנסת, בנץ, ושם אין סוכה, או אתה מתפלל לא משנה מתי, ואין סוכה, אז תנענע בבית שלך אומר בסוכה לפני התפילה, העיקר שזה יהיה בסוכה. זאת אומרת יש לנו כאן שתי עניינים. יש עניין שהנענוע בלולב יהיה דווקא בין מוסף לשחרית, והוא מסביר למה גם. אבל הוא אומר, העניין הזה הוא לא חשוב כל כך כלפי העניין שצריך לנענע בסוכה. אז אם אתה שם על הכף מוזניים, או לא לנענע בסוכה ואז יהיה אחרי שחרית לפני מוסף, או לנענע בסוכה לפני התפילה, תנענע עם ברכה
בסוכה לפני התפילה מאשר לנענע בין שהרית למוסף. אבל עכשיו זה רק אני מברך בלי הלל. רק אתה מברך, בלי הלל, בלי הלל, ברור. כן, כן, אבל כשאנחנו עושים את הניעות, אנחנו עושים את הכנסת, עכשיו יש את הכמלות ואנחנו... אתה תגיד את ההלל, אתה תגיד את ההלל ואת כל הנענועים בבית הכנסת, זה בטוח. אתה תגיד את ההלל ואת כל הנענועים בבית הכנסת, ודאי. רק הברכה הראשונה. יחד עם הנענועים, פעם אחת, זה אתה עושה, הברכה עם הנענועים שאתה יוצא בו ידי חובה, זה אתה עושה בסוכה לפני התפילה. אותו דבר, ואם אדם מתפלל נץ, רגע, מסתבך, רגע, אנחנו ממשיכים. אם אדם מתפלל נץ, פה רבנו ארי יצא בצורה חריפה מאוד. אומר, גם במקרה כזה, ינענע בלולב בבית בעמוד השחר, העיקר לנענע בלולב. פה כולם יוצאים נגדו ואומרים, הייתכן? משנה מפורשת במסכת מגילה דף כף, שאסור לנענע מעמוד השחר, רק בדיעבד יצא. רבנו ארי אומר לך, זה נקרא דיעבד. אם אתה לא תנענע בסוכה, זה דיעבד. עדיף דיעבד שתנענע מעמוד השחר. שתי הפסדים יש לך פה. אתה מנענע בעמוד השחר, ואתה מנענע גם לא בין שחרית למוסף, שהוא מסביר את העניין בזה. אני מוותר על שתי המעלות האלה, העיקר שתנענע בסוכה. רואים כמה זה חמור וכמה זה חשוב לאריזל העניין הזה לנענע בלולב בסוכה. היית שואל אותי, הייתי מציע לך לא להתפלל בנץ. אתה נמצא פה ברוך השם היום, יש פה הכל, אז אל תתפלל בנץ. אם אתה במצב שאין לך בבית הכנסת סוכה ואתה יש לך נץ, אז אתה, בשביל זה לנענע בעמוד השחר באמת זה קשה. לכן במקרה כזה הייתי מעדיף שתתפלל אפילו בשבע ומאוחר, העיקר שתנענה אחרי הנץ בבית בסוכה ואחר כך תלך להתפלל. אז צריך למצוא, אז תדאג להיות ליד סוכה, תדאג להיות בהושענא רבה להיות ליד סוכה. אני הייתי התפללתי פעם כמה שנים בבית כנסת שאין שם סוכה, אז ביקשתי רשות מאחד השכנים, אני רוצה לנענע בלולב בסוכה שלך. לא לוותר על העניין הזה, זה עניין גדול לפי האריזל, שהוא מוכן להגיע לדיעבדים גדולים, ממש, ואפילו לנענע בעמוד השחר, העיקר שנענוע יהיה בסוכה. זה דבר מאוד מאוד חשוב לפי רבנו ארי. בסדר? לפני השקיעה, לא, אי אפשר אחרי התפילה. הנענוע עם הברכה צריך להיות בסוכה. מה זה שווה? מה? תגיד לי, מה השקיעה? מה קרה? נהיית סאטמר. גם אחרי שחרית לנענע, כנראה לפי האריזל זה לא שווה כלום. צריך את הברכה עם הנענועים שיוצאים בהם ידי חובה, לעשות את ההמשכה, כמו שקוראים לזה, בסוכה. בסדר? זה חידוש גדול. כן, בא. לא עדיף. העיקר שתעשה את זה בסוכה, לא אכפת לי איזה סוכה. לא אכפת לי איזה סוכה. העיקר תדאג לעצמך, תסדר את זה, שהנענועים שלך יהיו בסוכה. זה דבר גדול מאוד. בסדר? עוד דבר יש לנו. במצב הזה, שאם יש לך אדם שהוא חולה של המגפה, והוא מרגיש טוב, יש לו, הוא יצא תשובה חיובית, אבל הוא מרגיש בריא לגמרי. מה עושים איתו בנוגע לסוכה? אז אין כאן דין מצטער פטור מן הסוכה. ככה נראה. ככה זה משמע מדברי הר צבי. הר צבי מדבר בזה. בוא נביא חקירה אחרת. אדם שהוא נכה ברגליים, הולך על כיסא גלגלים או קביים בשבילו לצאת מהבית ולחזור, זה פרשייה. ואין לו אפשרות לבנות סוכה בבית. אין לו מרפסת. האפשרות שלו לבנות סוכה זה רק למטה. בשבילו לעלות ולרדת לסוכה, זה מאמץ גדול. האם אני אגיד שזה מצטער פטור מן הסוכה? התשובה לא. ממש לא. למה? כי מלכתחילה הוא בנה את הסוכה בצורה שמצטער. הר צבי מדבר בזה באריכות והביא מזה מדברי האחרונים. ההסבר הוא ככה. ההסבר הוא, אם אדם מצטער בסעודה אחת או יום אחד, זה נאמר מצטער פטור מן הסוכה. אבל אם אתה מצטער שבעה ימים, זה חסרון בסוכה עצמה. זאת אומרת, תשבו כן תדורו. אדם שיש לו בית, הוא דואג לבנות בית או לגור במקום שיהיה נוח לו. הוא לא הולך לגור במקום שלא יהיה נוח לו. אם הוא מצטער בבית הזה והוא לא מסוגל לגור שם,
אז הוא עושה כל השתדלויות שזה לא יהיה הדירה שלו. תשבו כן תדורו. אז אם אדם קורא בנה סוכה ויש איזה סעודה אחת, שתיים, יש מקרה שהוא לא יכול לגור בסוכה, בסדר. אבל אם מלכתחילה הוא בנה את הסוכה בצורה כזאת שהוא מצטער, זה לא שווה. חולה אמיתי שיש לו חום והוא לא מרגיש טוב, הוא זקוק לשכב כל הזמן, סוכה בשבילו זה צער, אז פטור מהסוכה. חולין ומשמשם פטורים מהסוכה, כי הוא מחמת החולי הוא פטור. אבל אם מחמת החולי הוא לא פטור, הנכה הזה, אם היה לו בקומה שלו, במרפסת סוכה, הוא היה מקיים מצוות סוכה בכיף, אין לו בעיה לשבת בסלון או בסוכה, אין לו בעיה עם זה. הבעיה שלו שהוא בנה סוכה למטה, ואז בצורה כזאת שהוא לא מסוגל ללכת ולבוא, אז זה בעיה של הדרך. לא בגלל שיש פה בעיה שמצטער של הדרך, יהיה פטור מהסוכה. אגע עצמך אדם שיש לו סוכה במרחק, פה בחוץ לארץ, אתם יודעים, משם יש מקומו, לא בונים סוכה בבתים, יש סוכה בבית הכנסת, ושם ככה זה בהרבה מקומות בחוץ לארץ, אין סוכות, בבית הכנסת יש סוכה. המרחק מהבית שלו לבית כנסת לסוכה, מרחק גדול, בשביל זאת צריך ללכת חצי שעה הליכה, תגיד מצטער פטור מהסוכה, מה פתאום? יש לו בעיה, הוא לא בנה סוכה קרוב, הוא בנה, יש לו סוכה רחוק. לא אומרים מצטער של הדרך פטור מהסוכה, מצטער מחמת הסוכה פטור מהסוכה. אדם שהוא חולה ויש לו חום, הוא יושב בסוכה, הוא מצטער מחמת הסוכה, לא מחמת הדרך. לכן אני אומר במקרה כזה, מצטער פטור מהסוכה. אבל אם זה מחמת הדרך לא, אז עכשיו, על האדם כזה שהוא חולה, שיש לו, שהוא מדבק או בבידוד, הוא חייב בסוכה. שיבנה סוכה לבד, שבעה ימים יהיה לו סוכה לבד, יש לו בידוד שיהיה לו בידוד וסוכה, הוא חייב לבנות סוכה לבד. אי אפשר לבוא ולהגיד לו, הבני בית שירדו למטה יעשו סוכה לבד, והוא יישב במרפסת, בבידוד. הוא לא יכול לפתור את עצמו ולומר שהוא פטור מהסוכה. למה פטור מהסוכה? שבעה ימים אתה מראש יודע שזה המצב שלך ואתה לא תוכל להיות בסוכה. אז איך אתה יכול לעשות דבר כזה? אתה חייב לבנות סוכה בנפרדת. זה ככה יש חידוש גדול בהר צבי, ככה הוא כותב וככה הוא מעלה להלכה שחייבים בסוכה במקרה כזה. מעניין. אז ברור שהוא קנה דירה היה בונה למטה סוכה, היה יכול ללדת את הארץ, היום מי 80 לא יכול, שזה יחליף דירה? למה לא? הוא חייב לדאוג לעצמו לסוכה. הוא לא יכול, הוא עושה גלגלים, הוא לא יכול היום. היום מי 80 לא יכול. אז היה יכול לעלות, בנה סוכה, בסדר. כמו שהוא כבודו אומר, בונה סוכה, בעיה, בעיה. הוא חייב בסוכה, הוא לא יכול להגיד לי, אין לי פה, אני מבין אותך שאין לו מרפסת, אז הוא מצטער. הדין הוא שהוא חייב בסוכה, הוא חייב לעלות ולרדת לסוכה. שיוכל אורז כל השבוע, לא יוכל פת, אין מה לעשות. הוא צריך להיות במצב כזה שהוא חייב בסוכה, הוא לא יכול להתחמק מזה. הם לא אוכלים לחם. מה? מה עושים שינה? בארץ, בחוץ לארץ בדרך כלל אין שינה בסוכה, כי תמיד יורד גשם. אין מצב בחוץ לארץ, בדרך כלל. יש ככה, היה בעולם תמיד. הרב אוהב בחומר פירוש יפה, והיא בשלם סוכו ומעונתו בציון. פירושו, מתי מקיימים מצוות שלמות של סוכה? מעונתו בציון בארץ ישראל. בכל העולם כולו, סוכות אי אפשר להיות שמה. יש גשם, יש בלגנים. אוקיי. לא, אבל ניו יורק אפילו שהוא כמונו כמעט, יש גשם עכשיו. יש להם גשם, יש להם שמש וגשם, סתם. חוץ לארץ זה כן, שמש גשם יחד, בלגן הולך שם. אז זהו. ככה אומר, באי בשלם, ככה כמובן, באיטליה זה גם ככה, כל המקומות יורד גשם עכשיו. גם פה בדרך כלל ככה, רוב השנים כמעט יורד גשם. נדיר מאוד שלא יורד גשם, השנים האחרונות זה קצת ככה, אבל בדרך כלל סוכות זה די גשום. בארץ ישראל זה האפשרות הכי הכי לשבת בסוכה. סבא פעם סיפר שהשדה חמד הגיע, הוא היה רב ברוסיה, בוכרה שם, באזור שם, והוא לא יכול לישון בסוכה שם, היה כפור אימים, אולי היה שלג סכך. וכשהגיע לחברון, בסוף ימיו היה רבה של חברון, אז הגיע לחברון וישן בסוכה. חברון זה מקום מאוד מאוד קר, יותר מירושלים. ואז בקור החברוני הוא הצטנן והתקרר. אשתו אמרה לו, אמרת לך לא לישון בסוכה, זה סכנה בשבילך, אתה חולה, זקן, נהיית חולה. הוא אמר לה, אם בסוכה נהייתי חולה, אם לא הייתי בשן בסוכה, לחת כמה וכמה. ככה, כן. אבל בן שנייה, הוא מילה לכם לשנייה,
ודאי שלא. בחוץ לארץ לא ישנים בסוכה. אין מצב, זה לא מציאות כאילו. אין בשטח... זה לא הולך ככה, כן? זה קשה מאוד, זה ממש תמוע. אם לא בונים סוכות בחוץ לארץ, ככה זה המנהג שם. אז הם אוכלים לפת בלילה הראשון, בסוכה, כל הציבור יחד, ובליל, בסוכה ציבורית, וגם בליל שבת עושים סעודה ציבורית, וגם ביום שבת, חוץ מזה, אוכלים רק אורז ותפוחי אדמה, ואין להם סוכות. ככה זה שם, טוב? לא משנה. בקיצור, זה בעיה. הנושא הזה, שאדם יודע מראש, שהוא יצטער מראש, והוא לא יכול להיות בסוכה, זה לא נקרא שהוא בנה סוכה בכלל, והוא חייב לבנות סוכה במקום המתאים, כן? מקרה כזה, מה עושים? אני אגיד לך מה עושים. סוחרים חדר בבית מלון או משהו כזה, והוא יהיה לו סוכה. מה לעשות? אתה מבין? זה לא גדר שמצטער, מה שכואב לו הרגליים, והוא לא יכול לעלות ולרדת מדרגות, זה לא גדר מצטער. כי זה ההליכה והחזרה, ולא, וגם שבעה ימים. זה לא יכול להיות שאדם מצטער שבעה ימים. וזה נפסק בהלכה, וצריך להיזהר מזה מאוד. מעלית? מעלית, ביום טוב בטח שיותר קל, כן. יום טוב, איסור עברה דרבנן. מה האיסור שאתה עולה במעלית? דרבנן, שזה לא מאש לאש. אפילו אם יש פה ניצוצות, כן? להדליק ניצוץ של... להשתמש בחשמל, במוצאי חשמל ביום טוב, איסור דרבנן, שאתה משתמש לא באש לאש. אז היות שזה איסור דרבנן, אז זה גרמה בדרבנן, אז זה בהחלט מועיל. שבת זה יותר בעייתי, אבל יום טוב יותר קל. יום טוב יותר קל, בהחלט. יום טוב? מה? שבת, מעלית שבת. מעלית שבת בשבת זה בעייתי. פיקוד שבת. זה בעיה. כן. יש בזה, בחזון עובדיה, בהליכות עולם סבא החמיר בזה, וזה גם ביבי עומר חלק י' א', וכן, הוא אומר שיש הבדל בין לעלות לרדת. אומר לרדת יותר אסור, לעלות יותר מותר, בדיעבד. אומר לכתחילה לא להשתמש במעלית שבת. בשלב שני, שאדם נצרך ואין אפשרות, אז אומר לך עדיף לעלות ולא לרדת. למה? כשאתה יורד, אתה מעלה משקולת. למעלית לעלות משקולת זה כבד לה. וזה פעולה רצינית. לרדת, לעלות, המשקולת יורדת, אז למעלית זה יותר קל. להרים בן אדם יותר קל מהמשקולת. אז לכן זה הפשרה שהוא עושה בשעת הדחק. אבל בוא נגיד אדם נמצא בבית חולים, הוא יורד למטה להתפלל במניין. מי אמר שאתה צריך להתפלל במניין, שזה חומה שבא לידי כולה? אתה הולך לשמוע ספר תורה ולהתפלל במניין, בשביל זה אתה משתמש במניין שבת, יותר טוב שזה לא תשתמש. כבל, כן. זה לא אופניים. כן. הכל בסדר. יאללה, ממשיכים. כן, שמן זה טוב. זה טוב. אבל אין את זה כמעט. פעם זה היה. כן, בבתים? במגדל העיר יש את זה, זה... אוקיי. כן. בקיצור, זה לא בדרך כלל, כן? בדרך כלל בבתי חולים בפרט במקומות כאלה אין את זה, כן? בקיצור, מה שיוצא שאנשים מבוגרים צריכים לדאוג לעצמם לקנות דירה בקומת נמוכה ולא בקומה גבוהה. מה? אוקיי, אוקיי. בסדר. כן, הכל בסדר. אז זה מבחינת זה. עוד דבר יש לנו, הרמה מביא הלכה וככה הלכה, שאם אדם עשה סוכה באופן שהוא מצטער, או ביום או בלילה, הסוכה הזו פסולה, בין ביום ובין בלילה. חכם צבי רצה לחלוק על זה, וזה לא נכון. אז זר האמת יישב דברי הרמה בעריכות, שזה הלכה למעשה כמו דברי הראשונים. זאת אומרת, למשל, אם אדם בנה סוכה, מה שכותב הרמה, שבלילה אי אפשר לישון שם, מצטער. יש שם חתולים, בטיח, לא יודע מה, אי אפשר לישון שם בלילה. אין מצב. אז הסוכה הזו פסולה גם ביום. אם אדם בנה סוכה בצורה כזאת שבלילה אי אפשר לישון שם, היא פסולה לא רק בלילה, היא פסולה גם ביום. זה ככה ההלכה. סתם הייתי דוגמה, רגע, אבל אני מדבר עכשיו, זה... זה טענה ששואל החכם צבי, ועונים על זה, שרובשו בו בשולחנו, הוא יכול לישון שם. זה זרע האמת, עונה תשובות חכם צבי.
זה לא שמקשים קושיות על הראשונים ובגלל זה ההלכה משתנה, אלא ההלכה נשארה. עכשיו, זה נפקא מינה הגדולה אצלנו עכשיו בחום. השתנו היוצרות בשנים האחרונות, העולם מתחמם בצורה ממש ממש מיוחדת, ואם יש לך שמש על הסוכה, היא לא ניתנת לישיבה. אבא היה מאוד מאוד מזהיר על זה, יש להיזהר מברכות לבטלה. אתה ב-10-11 בבוקר גמרת את התפילה, בא לבית לאכול פת שחרית, שמש מכה על הסוכה שלך. אפילו אם אתה יושב עם מעברר עליך משתי כיוונים, אתה מצטער. מה הראיה? אתה רגע אומר ברכת המזון, מיד הוא עף מהסוכה. אם זה לא מצטער, תשאר בכיף, לא, אי אפשר לשעות שם. אז ממילא אסור לך לבחש בסוכה, אתה רוצה להחמיר לאכול בסוכה, תחמיר, אבל איך אתה מבחש בסוכה ואתה מצטער? עכשיו, זה מציאות שאם יש שמש על הסוכה שלך, אין מה לעשות. בשעות שהשמש לא עליך, בסדר, פחות או יותר מסתדרים. אם מעברר, זה מסתדרים. אבל ברגע שהשמש מכה על הסוכה, לא עוזר לך כמעט. כל אחד עם השעות שלו. אצלי השמש בסוכה ב-9 בבוקר, ובצהריים יש לי צל. כל אחד עם הזווית שלו, זה מציאות. כשהשמש עליך מכה, זה לא מציאותי לשבת בסוכה. אז צריך לדעת ככה. יש שתי אפשרות, עכשיו ככה. לא מדורשים ממני שאני אלך ואגור בעיירה ששם קר ואני אוכל לשבת בסוכה, ואין לו ילידי מצטער. לא ביקשו ממני עכשיו להזכיר דירה בצפת, ובמרומי ההר שמה, הנה הביאו לך סוכה 7 ימים בלי שמש ותהנה שם. אין דברים, לא חייבו אותי. אני בתנאים שלי, במחויבות שלי, אני בונה סוכה. עכשיו אם יש לי שתי צדדים בבית לבנות סוכה, יש לי אפשרות לבנות סוכה ושם רוב היום יש צל, ומיעוט היום רק יש שמש, כמה שעות נפרדות, חוץ מזה רוב היום יש צל, כמו בין בניינים וכדומה, כמו שהגמרא קורא לזה צינר הברזל, ואז מקרה כזה, אבל זה טרחה גדולה בשביל לבנות סוכה במקום כזה. או אפשרות שנייה שלי, שרוב היום יש שם שמש, אבל בקלה קלות אני בונה סוכה, מסיר את הגגון, שם סכך, אני מבסוט. אם בנית את הסוכה במקום שנוח לך, אפילו בדיעבד זה פסול ואפילו בלילה. למה? כי אתה בנית את זה באופן שאתה מצטער. אתה יכלת לבנות סוכה במקום אחר, בטרחה מרובה, אבל שם היית נהנה, היית יושב רוב היום בסוכה. שעות קטנות השמש הייתה מכה עליך, לא יותר. אבל אם עכשיו שעשית לפי מה שנוח לך, אבל זה לא נוח בהלכה, זאת אומרת רוב היום השמש בסוכה, סוכה הזו פסולה, בין ביום ובין בלילה, זאת אומרת אפילו בלילה הראשון אכלת בסוכה, זה בכלל לבטלה. לא אכלת בסוכה בכלל. מובן? זה פרקטיקה להלכה. הרמה מדבר איתי, לילה, היום התהפכו היוצרות, היום זה המצטער. הלילה זה פחות מצטער, היום זה מצטער, זה הקושי לשבת ביום בשמש. אז אתה חייב לבנות סוכה בצד שיש רוב היום צל, ואל תבנה בצד דרום או מזרח שרוב היום יש שם השמש, ואז אתה תגיד לי, אני מצטער פטור מהסוכה, ואז הסוכה פסולה אפילו בלילה. אבל אם אין לך צד אחר, זה הצד היחיד שיש לך, אין לך אפשרות אחרת, אין אפשרות, אין אפשרות. כמו שאמרתי, לא ביקשו לך ללכת לגור בצפת. מה? אתה מדבר, שיש שמש על הסוכה, אתה רותח שמה, הכל כבשן, זה סאונה, מה אתה מדבר? אוקיי, אם אתם מסתדרים, תסתדרו, אני מדבר מה ש... כל אחד עם השעות שלו. מה, סקנים? טוב, לא, זה סאונה, זה ממש לא פשוט. כן, בסדר. יפה, יפה. אז קודם כל, זה הופך להיות כמעט הלכה שצריך לשים מזגן. תאר לך שאתה תגור בבני ברק. מי שגר בבני ברק, הרי כל השנה אין דקה אחת בלי מזגן. אתה רק יצאת מהמזגן, הגעת לגיהינום. אתה לא יודע רק איזה מדור אתה נמצא, איך פעם שמעתי אחד אמר, שם יש דבקות. כל הזמן יש הידבקות, ככה, כל הזמן לחות. בני ברק, תגידי, איך אפשר לשבת בסוכה בבני ברק? מה המצב? הרי כל השנה בבית הם לא מסוגלים לשבת בלי מזגן. אין מצב. כל דקה ודקה, או תל אביב, על הים, או טבריה, מה
זה לשבת בסוכה? אתה יושב בסוכה, אתה מתבשל, נהיה מתוגן, רגע, רגע, שנייה, שנייה, כולך נוטף, נוטף זהה. האפשרות היחידה זה לשים מזגן. אז זה בהחלט הופך להיות כמעט דין. אז יש לנו רמה שמדבר בזה, בנוגע לשינה בסוכה כשהקור גדול. אם אין גשם, אבל הקור עצום. אם אתה תביא הרבה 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 שמיכות וכדומה, ואתה תצליח לישון. אין מצב שלא תצליח לישון, נכון? מה יש? תביא שק שינה, תביא, תלבש 5 כפפות ו10 שמיכות, לא יודע מה, וכובע על הראש, ותישן, העיקר תישן בסוכה. אומר הרמה, היות שהוא מצטער להוציא ולהכניס את הסדינים, אז זה נקרא מצטער פטור מהסוכה. כל פעם, הרי להביא כל כך הרבה מצעים זה טרחה גדולה. לכן זה נקרא מצטער פטור מהסוכה, ולא מחייבים אותו להביא כל כך הרבה מצעים בשביל זה. מובן? רגע, אותו דבר כתבו אחרוני דורנו לענייננו. אומר, להביא מעברר לסוכה זה חיוב גמור. אין מצב שלא, זה נקרא כמו סמיכה קטנה. אבל להביא מזגן זה כמו להביא מצעים גדולים שאין חיוב. אבל לאט לאט זה הופך להיות, כן, זה הופך להיות, יש מזגן היד, כן, כן, יש. תשמע, זה מצווה מן המובחר, הרב קרליץ כבר התחיל לחייב את זה, וזה מצווה מן המובחר מאוד שיהיה מזגן בסוכה. הסוכה הופכת להיות איכות אחרת לגמרי. ואם יש אפשרות, בכסף קטן ואפשרות, למה לא? זה דבר שיש בו מצווה מן המובחר בהחלט, אם אדם מעדר במצווה, קשה לי להגיד חיוב. על מעבררים יש חיוב להביא לסוכה. על מזגן עדיין אין חיוב, אבל מי שמביא זה מצווה מן המובחר לאלה או לאלה. כי באמת יש שעות בסוכה שקשה לשבת. אם יש לך מזגן, זה ממש הופך להיות ראוי לישיבה. עכשיו אני מגיע אליך. אנחנו גם עכשיו מגיעים לשאלה שלך. שאלה גדולה יש בנוגע לעניין הזה של שינה בסוכה, מצטער פטור מן הסוכה. מה הדין רעש של השינה? האם זה נקרא מצטער פטור מן הסוכה? מי שיחמיר בזה מאוד מאוד, הרב אלישיב, אומר שרעש לא נקרא מצטער פטור מן הסוכה. רגע, רגע. למה? אומר, תשמע, אומר מה תעשה? אומר תקנה תמי אוזניים, והוא אומר יותר מזה, תקנה כדורי שינה. הרב אלישיב ככה אומר, שיש, אתה יודע איפה הוא היה גר? בשיא, בקסבה, בשיא המאה שערים. אתה יודע איך היה נראה מאה שערים בכל המועד? איך הוא נראה שמה? לילה כיום ער, ביום הרבה יותר שקט. ממש יש שמה, מכונית לא נכנסת, אפילו מכונית אחת לא יכולה להכניס, סיכה לא אפשר להכניס שמה, בתולדות, ליד תולדות שמה, מה הולך שמה, ממש, ממש, עד 2-3 בלילה, לילה כיום ער. ואצל הרב אלישיב, שינה בסוכה זה היה חוק בל יעבור, הוא לא נשאר ער לא בליל שבועות ולא ללשון הרבה, הוא היה חייב לישון, אצלו שינה הייתה חוק בל יעבור, הוא לא מוותר עליה בשום אופן. פעם אחת אבא היה לו שאלה בהלכות פיקוח נפש, ב-10 בלילה התקשר לרב אלישיב, והרב, ממש היה פיקוח נפש, והרב אלישיב, הנכד ענה, הרב אחרי קריאת שמע, הוא לא עונה, תפנו לרב אוירבך. ככה היה, כן? ככה, הוא היה לו שינה, שהיה שינה, הוא היה צריך לקום ב-2:30. מכירים את הסרט, איך הוא קם, איך קשה לו לקום, ושוטף את הפנים 10 פעמים, הוא 2:30 על משמרתו, הוא צריך לשבת ללמוד. אז היה לו שעת שינה. ב-2:30 מתחיל להיות שקט במאה שערים בליל סוכות. היה קשה לו מאוד לישון בסוכה, ואפילו אחי הוא אמר שאין בזה דין מצטער בטור מהסוכה. למה? אומר, כי סוכה זה לא בית. שלא יהיה ספק שבבית תמיד יהיה יותר נוח מהסוכה. וחז"ל קוראים לסוכה דירת ארעי. אף אחד לא דורש ממך לבנות סוכה שהיא תהיה מבודדת מרעש ומחום וקור, ויהיה לך נוח שם כמו בסלון בבית. ודאי שלא. חלק מהנזקים שיש בסוכה, שיש רעש. זה נזק של הסוכה, נכון. שיושנים בסוכה יש רעש הרבה יותר מהבית, וזה לא גדר שמצטער פטור מהסוכה. ככה הרב אלישיב אומר, מעניין, נכון? חידוש גדול. אני מודה לך אבל שזה באמת באמת לא פשוט, וזה לא חוכמה לישון מאוחר, חוכמה לקום מוקדם, כן? כל אלה חכמים בלילה, נשארים ערים עד 2, נראה אותם קמים ב-7 אפילו. זה, כן. כן. בסדר, בסדר. אני...
נכון. אני מודה לך שיש בזה צער גדול. אני מודה לך. אז בוא נסכם, אתה צריך לקנות התמים, וכמה שאפשר... אה? לא עוזר. לא עוזר, אז זה פטור כנראה, ככה נראה. אבל אדם צריך לעשות כל השתדלות שאפשר, צריך לעשות כל השתדלות שאפשר, שלא להגיע למצב כזה שהוא לא ישן בסוכה, למרות שיש רעש וכדומה, להשתדל לישון. כמה שאפשר, אדם יכול, כאילו, יש בזה צער, וזה, תשמע, זה בכיף, רק מגיע שמחת תורה, אנחנו ישנים בבית, תאמין לי, זה כיף, לישון בבית. מה השאלה? לישון בסוכה, זה מצטער, זה לא הכי נוח. אבל זה המצווה. השאלה עד כמה ועל איזה רמה, זה השאלה, כן? לא, אמרנו שהוא חייב לבנות סוכה לנפרד. עכשיו נמצא בסוכה, בירך אנשי בסוכה. כן. לא יברך יותר, אני אסביר את זה. כן. בטח שיגיד. מי שלא ישן. נכון, כי הוא לא ישן. כי הוא לא ישן. אבל אם הוא ישן, יברך. ברור, ברור שכן. מי שישן מברך, מה שיותר מוקדם מברך, יש חומו שבעל התניא שרק אחרי חצות, דיברנו על זה פעם, הבן איש חי חולק עליו, ונראים דברי בעל התניא. שברכות התורה זה חלק מברכות השחר לפי רבנו ארי, אין כאן מקומו. עכשיו... מי שישן כן. לא ישן לא לברך. מי שלא ישן לא יברך. שב ואל תעשה עדיף. יש לנו עכשיו ככה, צריך להיזהר מברכות לבטלה. אנחנו השנה כמעט, ברוך השם, כמעט לא יוצאים מהסוכה. השם מזכה אותנו במצוות סוכה. כל החגים זה חג הביקורים, המשפחה אומרת לך בוא לפה, בוא לשם. השנה, יושב בדד וידום, ברוך השם, אנחנו כל היום בסוכה, זה דבר גדול. צריך להיזהר, לא לברך ברכות לבטלה. זאת אומרת ככה, יש לנו מחלוקת ראשונים גדולה, על מה מברכים בסוכה? לשיטת הרמב״ם ורוב הגאונים, וככה עיקר הדין, שכל כניסה לסוכה צריך ואיך עליה שבסוכה. עצם, למה? כי כתוב במשנה, אוכל שוטה והוא מטייל בסוכה. מטייל בסוכה, גם לטייל בסוכה זה חלק ממצוות סוכה. אז בזה שאני נכנס, לא צריך לאכול, לא צריך כלום, אפשר ואיך שבסוכה. ככה מנהג התימנים והאשכנזים, וככה זה עיקר הדין. אנחנו הספרדים, הבית יוסף אומר, נוהגים להחמיר, כמו שכתב הטור, כי המנהג להחמיר, לא לברך רק על האכילה. אבל לא שאנחנו יותר צודקים, זאת אומרת, היותר נכון זה השיטה השנייה. שרוב ככל הראשונים והגאונים, וככה הרמב״ם סובר, וככה העיקר, שזה יותר נכון לברך ככה, על עצם השהייה. הבן איש חי מחמיר בזה, בחסידות שלו, והוא אומר, שאני מברך השם בסוכה באכילה, לכוון, לפתור את השהייה בסוכה לאחר מכן. אומר, תכוון לפתור מה שאתה נמצא בסוכה לאחר מכן, להרוויח את השיטות האחרות. אפילו אם אתה לא תכוון, אפילו אם אתה לא תכוון, זה המצב. מה שבירכת יושב בסוכה, זה חל על כל מה שאתה נמצא בסוכה. עכשיו, אתה אכלת ארוחת בוקר, דוגמה, בירכת יושב בסוכה, אחר כך מגיע, ישבת, למדת, דיברת בטלפון, לא עשית, הגיע 2-3. 2-3, אתה רוצה ליטול ידיים שוב, אתה לא יכול ללכת יושב בסוכה. למה? זה חומה שבא על ידי כולה. אמר לי, מה, אני אוכל? אומר לך, אז מה אם אתה אוכל? הרי לרוב הראשונים ולעיקר הדין, בזה שאתה שוהה בסוכה, זה המצווה. אתה לא יסח את הדעת, ואפילו מברכים על זה. מה שאנו אומרים סבל ולא מברכים על זה, זה עניין אחר, אבל לא לעשות חומה שבא על ידי כולה. אז ממילא, זה מי שכותב את זה עם בעריכות, זה המשנה ברורה בסוף סימן תפרש למתת ובעל התניא. יוצא שיש פעמים אדם יברך יושב בסוכה פעם אחת בסוכות, וחוץ מזה הוא לא יברך יותר. נכון. בבידוד, אלא שזה. עכשיו, מי שהולך להתפלל, תלוי איפה. הרב אלישיב אומר, אם אתה הולך להתפלל בסוכה אחרת, אז גם פתור. החלפת סוכה בסוכה. אומר, סוכה לסוכה גם לא מצריכה. אז מה שהלכת וחזרת, חזרת והלכת, זה לא נקרא. אם הלכת לקניות איזה שעתיים, שעה וחצי, זה הפסק. תחזור, תברך שוב. אבל עליו אחי, לא לברך. זה צריך להיזהר מזה מאוד. למשל, למשל גם, מה? יכול לעשות תנאי, וככה אומר המנחת יצחק כוונה נגדית, אבל לא נראה לי לעשות את זה. כי מה היותר נכון? היותר נכון זה שיהיה בסוכה צריך לברך עליה. מה שאנחנו לא מברכים זה סבל.
אז מה אתה צריך לעשות את התנאי הזה, לברך על האכילה? בשביל מה? כאילו, אתה הבנת אותי? הרווח הוא לא גדול בכוון הנגדית. לדעתי, אני חושב שכדאי לצאת ידי חובה בברכה, והפוך, בלי תנאי. הוא יוצא ידי חובה לכל הזמן. אם אני מתפלל בסוכה, אז שחרית מנחה ערבית, יוצא, אני לא צריך לברך עכשיו בסוכה. אלא אם כן יצאתי לקניות. חוץ מזה, שום פעם, אין לו מה לברך עכשיו בסוכה כמעט. כי למה? כי כל הזמן הוא בסוכה, השינה בסוכה זה לא יפסק. כלום זה לא יפסק. נכנס הבית רגע לשירותים או משהו, כלום, לא קרה כלום. אם הוא... זה שום דבר. שחרית אם הוא מתפלל בבית כנסת אחר, בסוכה אחרת. אם הוא הלך לשחרית לבית הכנסת, זה משהו אחר. אבל אם הוא מתפלל בסוכה, אז הוא חילף סוכה עם סוכה. אז במקרה כזה גם כן לא יברך, בסדר? צריך להיזהר בברכות לבטלה. זאת אומרת שאדם צריך לדעת שלא תמיד אפשר לברך לשב בסוכה. גם בלילה. מה? אבל זה חל, אבל לרוב הראשונים מברכים. אז אנחנו חוששים נגד לחומרה, לא לכולה. אתה רוצה לברך לכולה? לא ייתכן. בסדר, מה? עוד הפעם, מה עכשיו? עכשיו באת לשיעור פה, זה הפסק. כן. אתה מחר בבוקר תאכל, אתה תברך עכשיו בסוכה. כי אם באת לשיעור, באת לבית הכנסת, באת שמעת שיעור, זה הפסק. בסדר? אבל יוצא, כאילו אחר כך מנחה ערבית, לפעמים זה לא הפסק. יצאת רבע שעה למנחה או ערבית, גם רבע שעה, חצי שעה, זה לא הפסק. אז יצאת רגע למנחה והזרת, זה לא הפסק. מבין? יצא, ככה זה כזמן קצר. לא יברך. כי זה מה שאמרנו, שלרוב הראשונים זה עיקר המצווה, מה שהוא יושב בסוכה. אז מה שאנחנו מחמירים ומברכים באכילה זה חומרה, אבל לא כולה. אתה לא יכול לברך את זה שבסוכה. לא הסחת את הדעת מהסוכה בכלל. וגם לא כדאי לעשות כוונה נגדית במקרה כזה. בסיכום, עוד דבר, ונוגע לדברים בטלים בסוכה. הרמק כותב, קדושת הסוכה, הרמק כותב, קדושת הסוכה, כמעט כמו קדושת בית הכנסת. קדושת בית הכנסת יותר מהסוכה, אבל הוא אומר שקדושת הסוכה כמעט, ולכן מזהיר לא לדבר דברים בטלים בסוכה. הנה היום יש לנו יורצייט של הרב הגדול הפלא יועץ, הוא אמר שמי שלומד בספר שלו, בפרט ביורצייט שלו, ימליץ עליו הרבה, יהיה עליו מליץ יושר. והוא כותב בערך סוכה, מביא לנו את העניין הגדול, שצריך להיזהר מאוד שהאושפיזים נמצאים בסוכה, ואסור לדבר דברים בטלים בסוכה. מה? יורצייט של רשי היום? פלאצ'י? מה? הרב, לא. הרב היום הפלא יועץ היום. מה? הגאון מווילנה היה אתמול. הגרא היה אתמול, כן. רגע, אבל דרכי משה, רגע בוא נגמור נושא. הדרכי משה אומר לי, חבר'ה, הדרכי משה אומר לי, משמעריו, שאם אדם יש לו חשבונות ודברים בטלים, שיעשה אותם בסוכה. לכאורה זה סותר, אז המשנה ברורה מדבר בזה בשער הציון בסעיף קטן ד' בתפש למתת, ואומר שברור שהלכה כמו מריו, כי אם כתוב שמטייל בסוכה, זאת אומרת שגם עניינים רשות, כל האכילה שתייה ושינה זה רשות, גם מטייל, מה זה מטייל? גם כן ענייני רשות, ואם יש לו איזה חשבונות ועניינים של דברים בטלים, גם יעשה בסוכה. הנראה שאין פה מחלוקת בכלל. לכולי אלמה, אם יש לך איזה שיחת טלפון דחופה או משהו לדבר עם מישהו, בסוכה. יש לך איזה פגישה עסקית או מה שלא יהיה, בסוכה. רק החידוש הוא לא לדבר דברים בטלים סתם, אל תביא שש בש, אל תביא קלפים לסוכה, זה הכוונה. יש פה כבוד האושפיזין. אבל ודאי שהמצווה של סוכה, כל עניינה זה להיות בסוכה פירושו, כל ענייני הרשות. תשבו כן, תדורו לגמרי. בסדר? זה המעלה הגדולה שלו. מה אתה אומר? מוכר נר? מה? נמכור את הנר לעילוי נשמתו? שאלה, זה זכותו אומרים, כן? שאלה רבי אליעזר פאפו, בעל הפלץ, הוא זכה. בן יצחק. הוא זכה, והספר שלו, זה ספר שהוא התפרסם בעולם כולו. רוב האשכנזים לומדים בספר מוסר הזה. זה ספר שהתפרסם בכל קצוות תבל, זה משהו פלא. גם האשכנזים לומדים את הספר מוסר פלא יועץ,
כל הישיבות, כל הזה, כל המקומות, פלא יועץ, זה היה אבן יסוד לעניין הזה. אתה תמכור. חבוד. טוב, נראה לכבוד פלא יועץ. נראה לכבוד פלא יועץ. 52. 10 סיוע. 18 סיוע. סיועים? זכר. משבר עודנו הקדושים אבא מצחקי הקום אשר אבא נוסף דוד שמומו אבא חץ. נוסחה ברינה. נוסחה ברינה, עם האנשים של דיבו לטובה ולברכה, בגשמיות, רוחניות. אמן. ואנחנו כל יוצאיך לצו. יהיה לחתימה טובה, לא ולכולנו, שיהיה חתימה טובה. בספרם של צדיקים גמורים, נצא מכל משחית ומגפה. חני רצון ונאמר אמן. ובהנניה בן הקשה אמן. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. תחבלם תורצו שמרפץ המנצית, כל יגיד.